שלום, יש משהו מאוד פלאי, מדהים, מופלא, בניית המשכן. כשבנו את המשכן, גם בימי משה וגם את המקדש בימי שלמה, אז כתוב שהבונים, מבצלאל עד אחרון הבונים, התמלאו בחוכמה, בינה ודעת, שזה החוכמה, בינה ודעת, מעין הבחינה חוכמה, בינה ודעת, שהייתה לקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. וזה דבר מאוד מפליא ומאוד מאוד, מאוד, מאוד מעמיק, מאוד חשוב. כי אפשר לבנות בית רגיל, אבל כשאתה בונה אותו עם כוח שהוא משהו מהכוח האלוקי שנמצא בתוכך, אתה למעשה מקיים את המטרה העיקרית שלשמה נבנה המשכן. מה נבנה המשכן? המשכן נבנה כדי שהשם ישרה בתוכך. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מפורש שכנתי בתוכם, כוח אלוקי נמצא בתוכך. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא גומל חסדים? אף אתה גומל חסדים. החוכמה שיש לך זה משלו. כי השם ייתן חוכמה, חלק מחוכמתו לבשר ודם. הקדוש ברוך הוא שם משהו מהחוכמה, בינה ודעת שלו, בבצלאל, ובכל בוני המלאכה, כדי לומר להם, זה המשכן, זה המקדש. אלוקים נמצא בתוכך, ושכנתי בתוכם. זה הפלא הגדול. כדאי בית מקדש, אה?